שלום לכולם, אני נדב. המפגש הנוכחי יעסוק באחד העקרונות החשובים של הדמוקרטיה, עיקרון הגבלת השלטון. יש לנו 4 דרכים להגביל את כוחו של השלטון, שהמטרה שלהן היא בעצם למנוע עריצות שלטונית. הראשונה היא הפרדת רשויות, השנייה בחירות דמוקרטיות, והשלישית הפעלת מנגנונים לפיקוח ובקרה, פורמליים ובלתי פורמליים. הרביעית הוא חוקה. אנחנו במפגש הנוכחי נתמקד במנגנוני הפיקוח והבקרה. ובכן, מנגנוני הפיקוח מחולקים לשתי קבוצות, פורמליים ובלתי פורמליים. כאשר מנגנוני הפיקוח הפורמליים הם בעצם הביקורת המוסדית שמופעלת על ידי מוסדות מטעם המדינה, כפי שמוגדר בחוק. לעומתם, מנגנוני הפיקוח הבלתי פורמליים הם ביקורת שנעשית על ידי גופים, אזרחים, קבוצות. המטרה שלהם לפקח על השלטון ולבקר אותו באמצעים שונים שעליהם אנחנו נרחיב בהמשך. נמשיך עכשיו לשקף הבא. אנחנו רואים שאת מנגנוני הפיקוח הפורמליים. הראשון, אנחנו נתחיל עם הפרלמנט. הוא מייצג את ציבור האזרחים וממלא תפקיד חשוב בביקורת על מדיניותה ופעולותיה של הממשלה. באמצעי אחד הוא החקיקה. באמצעות החקיקה מגביל הפרלמנט את פעולותיה של הממשלה ומפקח על התקציב. הרשות המבצעת חייבת לפעול על פי החוקים במדינה. אבל חשוב לזכור שהממשלה במדינה דמוקרטית יש רוב בפרלמנט. ככה שיכולתו של הפרלמנט בעצם להגביל את הממשלה הוא קצת מוגבל. לכן יש הצבעות אי אמון לדוגמה. במשטרים פרלמנטריים יכול להביע אי אמון הפרלמנט ובעצם להביא לסיום תפקודה של הממשלה הנוכחית. הממשלה במשטר פרלמנטרי חייבת את התמיכה של הפרלמנט כדי להמשיך בתפקודה. דבר נוסף שהפרלמנט מציע היא האופוזיציה. בעצם נבחרי העם, אנשים שנמצאים בפרלמנט ולא שייכים לממשלה, יכולים לפקח על הפעולות של הממשלה בדיונים, הם משתתפים בחקיקה, בהצבעות אי אמון, ובעצם מעוררים את תשומת הלב הציבורית למה שהממשלה עושה ולפעולות שלה. מוסד נוסף, שהוא מנגנון פיקוח פורמלי, הוא מבקר המדינה. המבקר המדינה הנוכחי הוא השופט בדימוס יוסף שפירא, מפקח על הפעילות של המערכות הממשלתיות והציבוריות. הוא בודק האם המערכת פועלת לפי החוק, האם היא יעילה, חסכונית, האם היא פועלת על פי טוהר המידות. מוסד זה אינו תלוי ברשות המבצעת, היות והוא מפקח עליה, ואנחנו יוצרים התלות. הוא נבחר לכהונה אחת בלבד של 7 שנים על ידי הצבעה חשאית בכנסת. את הממצאים הוא מפרסם בדוח שנקרא דוח מבקר המדינה. הוא מתפרסם כל שנה, מוגש לכנסת, והוא מחייב לידע את הפרלמנט, התקשורת והציבור על תפקודי הממשלה, ככה שגם הם יוכלו לבקר אותה. הרשויות אמורות לפעול בהתאם להמלצות המבקר, אך הוא לא יכול להטיל עליהם עונשים. הרשויות לא חייבות לפעול על פי המלצותיו, אבל בדרך כלל הן מתקנות הליקויים בגלל ההד הציבורי שהדוח עושה. תפקידי המבקר מעוגנים בחוק יסוד, חוק יסוד מבקר המדינה. תפקיד נוסף של מבקר המדינה הוא נציב תלונות הציבור. הנציב שהוא גם מבקר מטפל בפניות של אזרחים שסבורים שרשויות השלטון או מוסדות או אנשים שמכהנים באיזשהם תפקידים פגעו בהם, התייחסו להם בחוסר צדק. בעצם בישראל התפקיד של נציב תלונות הציבור הוא חלק בלתי נפרד מתפקידו של המבקר. השילוב בין המשרדים הוא ייחודי בעולם, והוא מאפשר לעמוד מקרוב על המתרחש במינהל הציבורי. הוא ממלא את תפקידו באמצעות הנציבות, שבעצם מבררת תלונות של אזרחים על גופים שלפי החוק נתונים לביקורת של מבקר המדינה. לעתים תלונות של אזרחים יכולות אפילו להוביל לבדיקה של מבקר המדינה על ליקויים ופרסום דוחות בעניין. אז מה ההבדל בין שניהם? ההבדל הוא שנציב תלונות הציבור מבקר את המדינה, ונציב תלונות הציבור מטפל בתלונות של אזרחים. מבקר המדינה בוחר אילו רשויות לחקור. מנגנון פורמלי נוסף הוא מערכות המשפט. מערכת המשפט היא אמצעי לריסון של רשויות השלטון. בית המשפט בוחן האם הפעולות של הרשויות האלה נעשות בהתאם לחוק. נעבור עכשיו למנגנוני פיקוח לא פורמליים. ובכן, המנגנוני פיקוח הבלתי פורמליים הם התקשורת האלקטרונית, הרדיו, הטלוויזיה או התקשורת הכתובה, העיתונות. כל אלה מספקים לציבור מידע על הממשל, חושפים שחיתויות, חוסר יעילות, מפרשים מדיניות, מעשים ואירועים. בעצם כך הם יוצרים לגבש את העמדה בעד או נגד פעולות של הממשל. ערוצי תקשורת פתוחים, חופש הביטוי לעיתונאים בעצם תורמים לעיצוב של דעת קהל. ואיך דעת הקהל בעצם באה לידי ביטוי? האזרחים שבוחרים את השלטון בוחנים כל הזמן את מדיניות הממשלה. הציבור מביע את עמדתו באמצעים שונים, כמו הפגנות, שביתות, עצרות, מכתבים, למשל בקיץ האחרון, המחאה החברתית, וגם היום הרשתות החברתיות מאפשרות לנו נגישות מאוד גדולה לפנייה ישירה למקבלי ההחלטות ולמוסדות, ואפילו לנהל דיונים.
המטרה היא בעצם להפעיל לחץ על השלטון. השלטון מחויב לאזרחים, ויש להם כוח והשפעה רבה, ולכן הוא זקוק לתמיכתם, ולכן הוא ככה מקשיב לרחשי ליבם. הדבר הבא שאנחנו נתמקד בו הוא אומנות, קולנוע, תיאטרון, ספרות, ועוד הרבה מאוד מוזיקה שעושים, משמשת לעתים קרובות מאוד, דרך להביע ביקורת פוליטית וחברתית על השלטון. אז מה היה לנו במפגש הזה? עסקנו בשני מנגנוני פיקוח, פורמליים ובלתי פורמליים, ועמדנו על ההבדל ביניהם, וכיצד הם בעצם מפקחים על השלטון ומונעים עריצות שלטונית. אני מאחל לכולכם הצלחה בבחינת הבגרות.